אימא'לה, איזה כיף, זה מתוק. אתם לא מבינים, זה כמו קינוח. עושים פה אנבוקסינג, מה הזמנתי? באמצע סרטון! לא נותנים לי לעשות העבודה השנייה שלי. למה הביאו לי כוס שחור? לא ביקשתי שחור, מה אני גבר? חבר'ה, דואגים לך מאלפא ועד תף, 10 שקל מתנה בקנייה מסדרת תוספות המקצוע. יש לי קוד קופון, חבר'ה. ניו פורמולה, קניתי בטעם מילקשייק בננה. איך מכינים שייק חלבון? שמה כף. נו. עם מים את שותה? כן. יש לך כדור כזה בפנים? כן. פה, בכוס. או שמו את המיתוג שלהם, לא ביקשתי. שילמתי על זה כסף. צריך לשטוף את הכוס לפני, נכון? עם מים חמים. אין לי כף. אין כזה צ'יקולוקו. אין. הוא פה? מצאנו את הכף. כמה שמים? מנת הגשה 33 גרם, כפית מדידה 1. אוקיי, כפית מדידה 1. יואו, זה נראה ממש כמו מטרנה, אבל. מצאנו כף, הכל בסדר, אפשר להירגע. אז ממלאים את המים עד הסוף? 200 מיל מים קרים או חלב. אוקיי. אחד. הנה, נראה מוכן. אימא'לה, איזה כיף, זה מתוק. אתם לא מבינים, זה כמו קינוח. וואי, צופיה, זה הרבה יותר כיפי ממה שיש לך. רוצה שאני אזמין גם עם שוקו? לא. אייס קפה? וואי, תקשיבי, את לא מבינה, חבל שאת לא אוכלת בננות. אימא'לה, זה טעים. דבי, את לא מבינה, חזרו לי החיים. זה טעים.